כן, אני חושב שהגיע הזמן. ככה הרוח של מכבי צריכה להיראות. גם בהתקפה ובייחוד בהגנה. אני חושב שברגע שאנחנו שמים את הכל על המגרש מבחינה הגנתית, הקהל דוחף אותנו ואנחנו מגיעים לכל כדור על המגרש, וכשדברים טובים קורים בהגנה, אז ההתקפה נראית טוב. יש לנו משחק יורוליג נוסף ביום שני. והקהל כבר מכין אותנו חודש לפני, וכולם כבר מודעים לחשיבות של המשחק ביום שני. זה משחק על החיים שלנו, וכל משחק יהיה על החיים שלנו בהמשך. וזה מתחיל ביום שני. דברים שנעשו בעבר אנחנו לא יכולים לבכות. אנחנו צריכים רק לתקן את מה שיהיה בעתיד. ומבחינתנו, אם זה מתחיל מעכשיו, ועדיין בשליטתנו כביכול, אז אם אנחנו עדיין בתמונת ההפלה, אז אנחנו נעשה הכל כדי לעשות את זה.